קלאסר, אחיו של לוחם כוח 100, אחד מהעצורים, מצטרף לנו. שלום, שי. שלום, צהריים טובים. טוב, אני חושבת שעברנו פה על הפרטים. ממך הייתי רוצה לשמוע יותר על התחושות שלך בימים אלה. אולי מה שאתה תחושות? מצליח לשמוע... כן, בבקשה. תחושות קשות, תחושות של חוסר הבנה בראש, כאילו איך הגענו לסיטואציה כזו של לוחמים, גיבורים, שעזבו את הבית שלהם מהשביעי לעשירי, נמצאים תחת מעצר בבית כלא. איך המשפחה מתמודדת? המשפחה, מאוד קשה לנו. יש לי אמא חולה, בת 75. יש את אשתו עם הילדים, שאנחנו מנסים לתווך להם את המצב. הם לא ראו את אבא שלהם כבר מעל שבועיים וחצי. יש קושי מאוד גדול. המשפחה מתקשה גם, גם ביום-יום, גם לצורך העניין גיסתי, כרגע גם ללא הכנסה, כי עצרו להם את ימי המילואים. היא התפטרה מהעבודה בעקבות ימי המילואים שהכי מהשביעי לאוקטובר במילואים, אז היא התפטרה מהעבודה כי היא לא הצליחה לשלב בין העבודה לשמירה על הילדים. טיפול הבית, כן. כן, ויש קושי. שי, אתם גם משפחה שכולה, נכון? נכון, אנחנו איבדנו את אבא שלי ודוד שלי בפיגוע לפני 22 שנה, באינתיפאדה השנייה. ובימים כאלה ש... פרופו גם ערב... זה לא רק ימים כאלה, זה ביום שעצרו אותו, זה היום ההזכרה של אבא. זה בדיוק היה 22 שנה, והכל נפל לנו ביום בהיר אחד, ככה הכל ביחד, הכל השתלב ביום אחד, ונקווה לבשורות טובות. תגיד, מה יושב על הלב ביום כזה שצריך להתמודד, המשפחה צריכה להתמודד עם מעצר האח, שהוא בסופו של דבר לוחם שהתגייס למען המדינה, בידיעה שכבר איבדתם את היקר מכל בפיגוע, וככה... אני יודע מה ההורים שלי חינכו אותנו. אנחנו גדלנו על ערכים, על ציונות, אהבת המדינה, לתת הכל למדינה. זה היה לי ברור שאחי יהיה במילואים, זה היה ברור לי שאחי ידרוש מאמא שלי בשנת האבל, שאיבדנו את אבי, שהוא דרש ממנה להיות, שתחתום לו להיות קרבי, והוא היה 4 שנים בהחלט במג"ב, אם זה 3 שנים שירות רגיל ועוד שנת קבע, ואחר כך אני לא זוכר יום מילואים אחד שהוא הפסיד. זה הערכים שגדלנו עליהם, ואני מאמין שגם את הערכים אי אפשר לבטל, ואנחנו נמשיך לשרת ולתרום למדינה ביכולות שלנו. אתה מצליח לשוחח איתו? אני מניחה שבכל פעם נציג או שניים מצליח להיכנס לבית הדין, אז אולי דברים שאתה שומע מרעייתו? אז אנחנו באמת ככה, רעייתו נכנסת באופן קבוע לדיון, ואז אנחנו, כל אח בעצם מתחלק קצת כדי לראות אותו, את יודעת, לזרוק לו מילת עידוד. אנחנו מבינים שהוא... בהלם, הוא בשוק, הוא נראה לנו קצת ככה, לא מבין את מה שקורה. הוא בטוח בחפותו, זה הוא אומר לנו בכל הזמן, ואני מקווה שהאמת יצא לאור כמה שיותר מהר. הוא אבא לכמה ילדים, אם אפשר לשאול? יש לו 3 ילדים. וואו. 3 ילדים, כן. לא פשוט. לא פשוט לשדך להם, כי הם רואים, יש גדולה שרואה את הכל בתקשורת, שהיא נזנת מהרשתות החברתיות, ויש את הקטן שבן 3, שהוא לא מבין כלום, והוא... שואל איפה אבא, אבל ננסה. וואו. ננסה להסביר לו. תגיד, איך אתה מתייחס מהסיקור התקשורתי סביב האירוע עד לאותם תמיכה, כן, התקבצויות תמיכה שאנחנו רואים מחוץ לבית הדין בכל פעם שיש הארכת מעצר? קודם כל, אני רוצה להודות לכל מי שמגיע ועוזר ותומך. זה מחבק אותנו, זה נותן לנו תמיכה, ובהחלט להגיד תודה. אני גם קורא בבקשה לעשות את זה בצורה חוקית, דמוקרטית, ולא לעשות הפרות סדר שלא מקובלות גם עלינו כבני משפחה. והסיקור התקשורתי, ואם נכניס גם את אותו סרטון שיצא בכתבה שהיה ערוך מבושל? זה שוב, תופס אותך לא מוכן, תופס אותך שאנחנו באמת לא זוכים לסוג של אמת, אתה מבין שהם, לא יודע, מנסים אני לא רוצה להגיד, אבל מנסים לתפור לו תיק. אני מאוד מקווה שזה לא התמונה, אבל ההרגשה היא שמנסים לתפור תיק בכל מקרה, ולהאשים את החיילים שלנו. שי, אנחנו נמשיך לעקוב, לסקר.
זה הלוחמים שלנו, ואנחנו איתם עד שהצדק יצא לאור. תודה. תודה רבה. תודה, שי, תודה.